טוב, יום הולדת שמח, בריאות ושמחה ואושר ונחת רוח מהמשפחה. קולולו שני, מזל טוב לך. את אישה יקרה ואהובה, ואנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד. תודה על כל מה שאת עושה למעננו, לכל אחד ואחד מאיתנו. ואנחנו מאחלים לך המשך עבודה פוריה והרבה הצלחה. שני היקרה, האהובה מכל, מזל טוב ויום הולדתך. תודה לבורא עולם שאת קיימת ומפיצה אור לכולנו. תודה שני, אז יותר כזאתי מתמידה וכזאתי אוהבת, מקבלת. תודה שני, מזל טוב, תהני לך. שני היקרה, מזל טוב ליום הולדתך, הרבה בריאות, אושר ואושר. שני, מזל טוב ליום ההולדת. תודה על מי שאת. ותמשיכי להגשים חלומות. אוהבת, דנה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשני. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשני. חג לה שמח וזר לה פורח, היום יום הולדת לשני. חג לה שמח וזר לה פורח, היום יום הולדת לשני. שני היקרה והאהובה, המון המון מזל טוב, המון בריאות ואושר. אני מאחלת לך המון אהבה, ואני כל כך מודה אני כל כך מודה קודם כל שיצרתם את ובעלך ומשפחתך את הדבר הגדול הזה, הענק הזה שקוראים לו חולמים בגדול. ואחר כך אני מודה גם לעצמי שהגעתי אליכם, ואני מודה על המפגש הזה, ואת כל כך יקרה ואהובה. ואני מאחלת לך להמשיך לחלום ולהגשים ולהפיץ אהבה ולקבל אהבה מהסובבים, ושיהיו לך ימים הכי שמחים שיש, עם אור הבורא שילווה אותך כל הזמן, שכל הזמן מלווה את כולנו, ולהמשיך להתפתח ולאהוב. ויום הולדת שמח, אוהבת אותך. אהובה שלי, ילדת יום הולדת, אישת יום הולדת, נתנו לי את הכבוד גם לברך אותך, אז אין מקום יותר מתאים מאשר ליד הים, בחליצה, עם הכובע המהמם ממך. ואת איתי, גם סימבולית וגם בלב בעיקר. אז אני רוצה לאחל לך, אהובה שלי, מזל טוב, מזל מעולה, מבורך. שתהיה שנה מדהימה כמוך, מלאה בהתפתחות, בתנועה, באהבה, בסליחה, בחלומות שתגשימי, ובהמון ערך וטוב שתביא. ואני מתגעגעת, אני מחכה לפעם הבאה שנתראה פיזית ונרוץ ביחד, אבל אני יודעת שזה יקרה, ואנחנו רצות ביחד מעל 30 שנה, ואנחנו ביחד לכל החיים. אז אני אוהבת אותך הכי בעולם ומברכת אותך בכל הטוב שאני רק יכולה לדמיין. ביי אהובתי, שרק תמשיכי להיות מרחב להגשמת חלומות ולחיבור עם אלוהים. אוהבת אותך. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, ושני היקרה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, שני היקרה. שני היקרה, יום הולדת שמח. היום זה היום שלך, והולך להיות לך יום גדול. אני מאחלת לך אושר, בריאות, שתלכי לפי החזון שהצבת לעצמך ולפי החלומות,
שתדעי לקבל את כל מה שאת נותנת לנו כבן אדם, כי יש לך את הלב הכי גדול, ואנחנו רוצים להחזיר לך את כל מה שאת נותנת לנו. אז הנה הדרך שלנו להחזיר לך. מזל טוב יקרה.